だけは回してください。もう回してください。だけは回してください。あの手だけから回してください。どうぞ回しとくぜ、やるが。かや、どうぞ、お前。לא, למה הוא לפעמים הוא מחכה אותי, הוא מציק לי בהופעות, אמרתי, אני חייב להתנקל. לא, תתנקל משהו יפה. כן. אתה רוצה לידה, גנדה, הכי טובה. אז תראה, זה לא תסרק, אתה עושה רק שם. תעשה רק שם, בבקשה. קטנה. לא, שזה גלידח, גלידח. יש לי גלידח, תסייר, כמו אלתי הזה. לא, זה, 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 היא רק רוצה, היא רק רוצה, מה היא רוצה, כמו הבעלה, היא רוצה שתוציאו רגע טלפון.